תכלית הבריאה שלנו זה להפוך מאגואיסט שנולדתי בו. נולדתי אגואיסט, עכשיו אני זוכר את עצמי. בתור ילדים שאח שלך מקבל ארטיק יותר טוב, אתה מתלונן. מידות רעות נולדנו, כי יצר לב האדם רע מנעורה, והמטרה היא לפרגן, לתת. כלומר, במקום לקחת, מה אתה יכול לעזור לי? מה אתה יכול לתת לי? מה אני יכול לתת לך? לפעמים אני שואל בן אדם, מה אני יכול לעזור לך? אני מתחרט אחרי זה, וואי, הרב, תעזור לי, יש לי הזכרה פה והזכרה שם, ותבוא לשם לחתונה הזאת ולחתונה הזאת. אבל אני צריך לשאול אותך, אחי, מה אני יכול לעזור לך? כי בשביל זה נוצרתי. אותו דבר בזוגיות. כל הבעיות בשלום בית נוצרות רק בגלל דבר אחד. כל הבעיות בזוגיות, בחורים רווקים, תקשיבו טוב, אתמול בחתונה קיבלתי מחמאה ממישהו, לפני 15 שנה הוא היה בשיעורים שלי. הוא אמר לי, כל השלום בית שלי בזכותך, כבוד הרב. אמרתי לו, למה? הוא אמר לי, שהוא היה רווק, הוא היה בא לשיעורים שלי באופן קבוע, היה שומע שיעורים בשלום בית. היום הוא יודע לבצע את זה הלכה למעשה. לכן גם הבחורים הרווקים מסכיתו, שימו ותחכימו, שתזעו בעזרת השם, שתהיה לכם את האישה, שיהיה לך את הילדים שלך בעזרת השם. תדעי איך לתת, כי אמא ואבא טובים, ילד מרגיש אבא אגואיסט, יושב על הכורסה, תעשה לי, תביא לי, הילד לא מוכשר, רוצה לתת לו סתירה, לו, לצעוק עליו, לבזות אותו. זה אבא אגואיסט. הוא לא בא לתת לילד שלו. הוא בא רק לקחת ממנו. מה אני יכול לקחת ממך? מה אני יכול לקבל ממך? זוג שמתחתן, אחים יקרים ואהובים שלי, המושלמות של זוג זה אדם בא הביתה ואומר לעצמו, מה אני יכול לתת לגברת שלי היום במתנה לעשות לטוב על הלב? מה אני יכול להקריב לאישה הזה שמחכה לי בבית? אותו דבר הגברת שבעלה מגיע מהעבודה, או מגיע מהכולל, או מגיע מכל מקום אחר, היא צריכה להגיד בליבה, מה אני יכולה לתת לבעלי, לא מה הוא יכול לתת לי, מה אני יכול להקריב למען האחר? זה תכלית הבריאה שלכם.